להשיב לשאלה הבאה, והיא: יהיה טוב? מתי יהיה טוב? זאת אומרת, כולם כל הזמן מסתובבים, שואלים בן אדם, מה שלומך? יהיה טוב. מה קורה? יהיה טוב. מה אתה חושב שיהיה? יהיה טוב. אבל כולם שואלים, טוב, אבל מתי יהיה טוב? והשאלה שבעצם אני רוצה לענות עליה היום היא בעצם, מתי באמת יהיה טוב? והתשובה לשאלה הזאת היא חד משמעית, אף פעם לא יהיה יותר טוב. זאת אומרת, כרגע אני רוצה לגלות לכולם שאף פעם לא יהיה יותר טוב. זאת אומרת, אנשים שואלים, יהיה טוב? לא, לא יהיה טוב. מתי יהיה טוב? לעולם לא יהיה טוב. ועכשיו אני אסביר למה בעצם אף פעם לא יכול להיות טוב. אף פעם לא יכול להיות טוב. כמובן שבסופו של דבר נבין שמי שמבין את האמת הזאת שאף פעם לא יכול להיות יותר טוב, זה עצמו עושה את המציאות לטוב. אבל קודם כל נסביר למה אף פעם לא יכול להיות יותר טוב. והסיבה שאף פעם לא יכול להיות יותר טוב, יותר מזה, גם הסיבה שאף פעם לא יכול להיות טוב, לא רק שלא יכול להיות יותר טוב, גם אף פעם לא יכול להיות טוב. אני אסביר למה. כאשר בן אדם אומר את המשפט, יהיה טוב, או אני רוצה שיהיה טוב, או אני רוצה שיהיה יותר טוב, וכל מיני משפטים בצורות כאלה ואחרות, המשמעות של המשפט היא שהאדם חושב שיש במציאות שלנו טוב ורע. כי אם הוא, בן אדם היה חושב שבמציאות שלנו יש רק רע, ואין דבר כזה בכלל המילה טוב, המילה טוב שכח אותה, אין דבר כזה, לא קיים, יש רק רע, ואין דבר כזה טוב, לא היה טוב, לא יהיה טוב, וכרגע אין טוב, אין דבר כזה טוב, אפילו ברמת הפוטנציאל אין דבר כזה טוב. אם בן אדם באמת היה חושב שיש במציאות שלנו רק רע, הוא לא היה יכול לשאול, הוא לא היה שייך שהוא יגיד יהיה טוב, לא היה שייך שהוא ירצה שיהיה יותר טוב, לא היה שייך שהוא ירצה להרגיש טוב, לא שייך. ואז מה היה קורה כמובן? ואז הוא היה מרגיש טוב באמת, כי כאשר הכל אחד והכל רע תמיד, אבל באופן מוחלט, כי אם יש יותר רע ופחות רע, אז עדיין יש טוב ורע. אז אתה לא יכול להרגיש ש... אם יש יותר טוב ויש פחות טוב, אז יש טוב ורע, אז אתה עדיין תמיד תרצה להרגיש יותר טוב. אבל אם הכל רק רע, והכל רע מוחלט, ואין שום דבר שיותר רע מדבר אחר, אלא הכל רע באותו מידה, ממילא אתה אף פעם לא רוצה משהו אחר, וממילא אתה כבר מרגיש טוב. או רע, אבל בכל מקרה, יותר טוב, לסבול אתה לא יכול לסבול, כי אתה לא יכול לרצות משהו יותר טוב. וגם להפך, אם האדם היה חושב שהמציאות שלנו היא כולה טובה, וטובה בשלמות מוחלטת, מה זאת אומרת שלמות מוחלטת? שלא יכול להיות שהיא תהיה יותר טובה, אפילו לא תיאורטית, אפילו לא, אין אפשרות שהיא תהיה יותר טובה. ודרך אגב, כדי שנגיע למצב שבו לא יהיה יכול להיות מצב שבו המציאות תהיה יותר טובה, לשם כך אנחנו צריכים להגיד שאין רע. כי אם יש רע, אז בעצם המינון של הרע הוא זה שמשפיע על כמה טוב. אבל אם בעצם אנחנו אומרים שבמציאות שלנו אין רע בכלל, אז במילא יש רק טוב, ותמיד הטוב הוא טוב אינסופי. כי אם יש רק טוב, אז הטוב הוא אינסופי. אז במילא לא יכול להיות רע, ולא יכול להיות גם יותר טוב. וכאשר בעצם בן אדם אומר את המשפט יהיה טוב, או בן אדם שרוצה להרגיש יותר טוב, מקווה להרגיש יותר טוב, בן אדם אופטימי מה שנקרא, הוא אופטימי, הוא חושב שיהיה יותר טוב, אז אני רוצה להתחייב לכל אחד ואחד אופטימי שאף פעם לא יהיה יותר טוב. למה? כי התפיסה שלו, כי אם הוא יוצא מנקודת הנחה שיש טוב ורע במציאות, אף פעם לא יכול להיות לך יותר טוב, כי תמיד יהיה לך יותר טוב, ותמיד יהיה לך פחות ופחות טוב, אבל אף פעם לא יכול להיות לך טוב. זה דבר ראשון. ודבר שני, גם כן, אף פעם לא יכול להיות יותר טוב. מה זאת אומרת יותר טוב? יותר טוב, מה זה נקרא טוב ורע? טוב זה כאשר האדם רוצה את המציאות, רע זה כאשר האדם לא רוצה את המציאות. אם אתה רוצה את זה, זה טוב, אם אתה לא רוצה את זה, זה רע. עכשיו, כשאנשים אומרים יהיה טוב, כל אחד ואחד צריך לשאול את עצמו, מה זה נקרא יהיה טוב? מה זה הטוב הזה, שאם הוא יהיה, אז נגיד שיהיה טוב? מה זה הדבר הטוב הזה? כי אנשים יש להם בראש דמיונות, יש להם בראש דמיונות, הם חושבים שאם המציאות תהיה ככה וככה וככה, יהיה להם טוב. אבל כל אחד ואחד צריך לשבת עם עצמו, ולשאול את עצמו, מהי אותה מציאות שכאשר היא תהיה, כל אחד ישאל את עצמו מה המציאות שהוא באופן סובייקטיבי יגיד שהמציאות הזאת טובה. מה זה המציאות הזאת? ומי שיעמיק בעניין הזה יראה שאין שום מציאות בעולם שכאשר יהיה אותה לאדם הוא יגיד שהמציאות טובה. אין דבר כזה. לא משנה מה יהיה, תמיד אדם יגיד שהיא רע. עכשיו אני אומר, מה זאת אומרת? אבל אם יהיה ככה וככה וככה, אני לא אגיד שזה רע, אני אגיד שזה טוב. אתה תגיד שזה טוב אולי בדקה הראשונה, וגם אז זה לא יהיה בשלמות, כי אתה תמיד כבר תרצה להרגיש יותר טוב. העניין הוא שהרצון של האדם מתרגל לכל דבר. גם הדבר הכי רע בעולם, אם אתה חווה אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אתה מתחיל לרצות אותו, הוא כבר הופך להיות לטוב. וגם הדבר הכי טוב בעולם,
אם אתה חובר אותו וחובר אותו וחובר אותו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אתה מתחיל לא לרצות אותו, הוא מתחיל להיות לרע, כי הוא מתחיל לשעמם אותך, הוא כבר לא מעניין אותי, הוא כבר אתה כבר מרגיש חנוק. אפילו בדבר טוב, בן אדם כבר מרגיש שהוא לא רוצה את הדבר הטוב הזה, הוא רוצה שיהיה לו איזה משהו רע כדי להתפתח. מה שאני בעצם בא לומר, שכל מציאות באשר היא, תמיד האדם יגיע למצב שבו הוא יתרגל אליה, ואז גם הוא לא יוכל להרגיש יותר רע. זאת אומרת, אם זה יהיה רע, הוא יתרגל לזה וזה כבר לא יהיה רע. ובעצם מה זה אומר בעצם? זה אומר שאנשים שרע להם, אומרים יהיה טוב, יהיה טוב, אבל אתה לא צריך שיהיה טוב. גם אם יהיה לך הרבה רע, ואתה פשוט תתרגל לזה, אם אתה תבין שלא יהיה יותר טוב, אתה תתרגל לזה שרע, גם זה עצמו יהפוך את הרע עצמו לטוב. כי כדי שהמציאות תהפוך להיות טובה, אתה לא צריך שהמציאות תשתנה, אתה צריך בסך הכל לרצות אותה, זה הכל. תרצה את המציאות, יהיה לך טוב. וגם להפך, זאת אומרת, בן אדם שאומר, יהיה יותר טוב, יהיה יותר טוב, יהיה יותר טוב, אוקיי, אבל תבין שגם אם יהיה לך, לא משנה מה שיהיה לך, הרי אם זה יישאר קבוע, אז זה גם כן יהיה רע. כי הדבר הכי טוב בעולם, אם הוא יישאר קבוע, יהפוך להיות רע, כי הוא לא משתנה. האדם רוצה גם את ההתחדשות, האדם רוצה את השינוי. וממילא זה אומר שאף פעם לא יכול להיות יותר טוב. והשורש של העניין הוא די פשוט. הסיבה שאף פעם לא יכול להיות יותר טוב, היא משום שאף פעם לא יכול להיות פחות טוב. והעניין הוא די פשוט. כל האירועים השונים בעולם, כל האירועים, בין אם קורה כך חיים, בין אם קורה מוות, בין אם קורה כאב, בין אם קורה הנאה, לא משנה, כל האירועים השונים בעולם במהותם הם דבר אחד. הדבר דומה לדוגמה לסרט מצויר. כל הסצנות בסרט הם במהותם הם דבר אחד, הם ביטוי של אותו דבר. פעם אחת הוא מתבטא ככה, פעם אחת הוא מתבטא ככה, אבל במהות, המהות של המציאות תמיד נשארת אותה מהות. עכשיו, יכול להיות שפעם אתה רוצה את זה, פעם אתה לא רוצה את זה, אבל המהות היא אותו מהות. זאת אומרת, המהות של המציאות לא יכולה להשתנות, אין אפשרות. המהות, הכוח שמניע את האירועים בעולם הוא אותו כוח. גם כשיש טוב הוא עושה את זה, וגם כשיש רע הוא עושה את זה. או במילים אחרות, גם כשקורה טוב הוא לא עושה את זה, וגם כשקורה רע הוא לא עושה את זה. זה לא משנה אם הוא עושה את זה או לא עושה את זה, המשנה הוא שזה תמיד אותו דבר. הרע והטוב באים מאותו מקום. ומאחר שהרע והטוב באים מאותו מקום, במילה זה אומר שמצד האמת, מי שלא יפחד להסתכל טיפה, להגדיל ראש ולהסתכל, מצד האמת, מאחר שהטוב והרע באים מאותו מקום, אז מהותם היא אחת. כי אם שניהם נוצרים מאותו דבר, יש דבר אחד שממנו פעם יוצא רע, פעם יוצא טוב, פעם יוצא אהבה, פעם יוצא שנאה, פעם האדם רוצה, פעם האדם לא רוצה. אז במילה זה אף פעם לא יכול להשתנות, כי לא משנה מה שיהיה, אתה תמיד בתוך מערכת סגורה שהיא המהות של המציאות, והמהות של המציאות לא יכולה להשתנות, כי זאת המהות של המציאות, אי אפשר לשנות אותה. ולכן אף פעם לא יכול להיות יותר טוב. ובעצם זה אומר שכשבן אדם אומר יהיה טוב, הוא צריך לדעת שהוא מרמת עצמו, כי יש אחת משתי אפשרויות, או שהכל טוב, ואז לא יכול להיות שיהיה טוב כי כבר טוב, ואם הטוב שקיים כרגע לא מספיק טוב לך, אז בעיה שלך, אבל יותר טוב מזה לא יכול להיות. אם הכל כבר טוב, אתה לא מבין שזה טוב, אז זה בעיה שלך, אבל טוב לא יכול להיות, כי זה הטוב. ואם המציאות היא רעה, הכל רע, אז גם כן טוב לא יכול להיות, כי מה לעשות, כל המציאות רעה. ואם המציאות היא פעם רע, פעם טובה, גם אז הוא אומר שאף פעם לא יכול להיות לך טוב, כי תמיד יהיה לך משהו יותר טוב, ותמיד יהיה לך משהו פחות טוב, ותמיד זה ימשיך. זאת אומרת, המצב של עכשיו, שבו האדם רוצה יותר טוב, הוא תמיד ימשיך לנצח, כי יש פעם רע, פעם טוב. וכאשר האדם מתבונן, ומה האמת? האמת היא, האם הכל רע? האם הכל טוב? האם הכל גם טוב וגם רע? תשובה, הכל אחד. זה לא משנה אם נגדיר את זה שהכל טוב או נגדיר את זה שהכל רע. העניין הוא שהכל אחד, המהות של הדברים היא אחת. וכאשר האדם מבין באמת שמצד האמת הכל אחד, זה עצמו הופך את החיים שלו לטובים. כי אם האדם באמת מתייחס לכל האירועים של המציאות בצורה אחידה, ממילא החיים שלו היו טובים. זאת אומרת, התשובה לשאלה מתי יהיה טוב היא עכשיו. למה עכשיו? או יותר נכון, ביום שתבין, או ברגע שתבין שאף פעם לא יהיה יותר טוב, כי אף פעם אין פחות טוב ואין טוב ורע, זה עצמו יהפוך לך את הכל לטוב. זאת אומרת, במי זה תלוי, יהיה טוב או לא יהיה טוב? בך. אם תבין שהכל אחד, זה עצמו יהיה טוב, אז עצמו אתה תרגיש טוב. ושיהיה לכולם המשך יום טוב, על ידי הבנה שמבינה שהכל אחד.